וגר לא תלחץ, כי גרים הייתם בארץ מצרים. חובת האדם להרגיש בשמחת חברו ובצערו, כשם שהוא מרגיש כשהם נוגעים בו. חובה על אדם להרגיש בשמחה של החבר שלו, כשם שהוא מרגיש שיש לו שמחה. חובה על האדם להרגיש בצערו של חברו, כשם שהוא מרגיש כשהוא בצער. כמו שנאמר, ואהבת לרעך כמוך, כמוך ממש. דבר זה אי אפשר עד שיביא את עצמו לידי הרגש חברו, שירגיש בקרב נפשו השמחה או הצער באותה מידה שחברו מרגיש בהם. זאת אומרת, מתי זה יהיה אפשרי שהוא יקיים ואהבת לרעך כמוך, כמוך ממש? זה כשיביא את עצמו לידי הרגש חברו, שירגיש ממש מה בקרב נפשו של חברו, את השמחה שלו או הצער שלו. טוב, זה דין בפני עצמו. עכשיו, והנה בלחץ הגר, כתוב וגר לא תלחץ. בלחץ הגר אי אפשר לאדם להכיר כהוגן את טעמו של הגר ומה הוא מרגיש. מתי הוא יוכל להרגיש? כי אם בהיותו בעצמו גר כמותו. נגיד, בעל תשובה לפעמים בקרב הקהילה החרדית נחשב כמו גר. והוא מרגיש במבטים, לפעמים בזלזול, חוסר אמונה, כל מיני דברים, ברישום למוסדות וכו'. אז אין בן אדם שיכול להרגיש אותו אם הוא לא בעל תשובה ועבר בדיוק אותו תהליך, אותו דבר גר. אם אתה לא גר, איך תרגיש מה גר מרגיש? על כן מעירה התורה כי בנידון זה יש לנו, לנו, לעם ישראל, יש הכרה שלמה בלחצו של הגר. מפני שגם לנו היה לחץ כזה, וגר לא תלחץ, למה? כי גרים הייתם בארץ מצרים. ורק על ידי ההזכרה הזאת נוכל להגיע עד סוף ההזהרה של לחץ הגר. הכלל הזה הוא לא משמש בתור עצה בלבד. זאת אומרת, וגר לא תלחץ, אז מה העצה שתדע איך לא ללחוץ אותו? תזכר שגרים הייתם בארץ מצרים. זה לא בא רק בשטור עצה בלבד. לזכור לחץ עצמו כדי להטיב לגר. כמו שהיינו אנחנו בלחץ, עבדים היינו לפרעו, עד כך יצאנו בזה. כי אם זה עצם החיוב, זה לא עצה, זה חיוב. היחס לזולתו אינו גמור, בלתי אם הרגישו על עצמו שהוא עצמו וזולתו כאילו במצב אחד. כאילו הוא חולה איתו, כאילו הוא שמח איתו, כאילו הוא התחתן עכשיו איתו, כאילו צריך להרגיש ממש, ממש, כמוך ממש. צריך שיהיו שניהם במצב אחד ממש. ורק אז יקרה שיש יחס ביניהם. לפיכך, כשאדם מצטער, שכינה מה אומרת? קלני מראשי, קלני מזרועי. קלני זה כאילו קל לי, אבל זה בעצם לשון נקייה לומר כבד עליי, כבד עליי. קלני מראשי, קלני מזרועי. השכינה מצטערת בצערו אפילו של הפושע, של הרשע, מצטערת. שכינה מה אומרת? מקור הטוב מתאחד עם האדם להשתתף כביכול בהרגש שלו על ידי קלני. כלומר, שיהיה שם למעלה אותו רגש שהאדם שקוע בו. כי רק על ידי זה באה השתתפות. זאת אומרת, אפילו כלפי שכינה נאמר שהיא מרגשת כפי מה שמרגיש הסובל וכו'. והנה, אין לך שעה בעולם שלא יהיה בת צער ושמחה בבת אחת. שמחה מאיש זה וצער מאיש אחר. ועל כן, אין במקור הטוב שמחה שלמה
ותמיד מתערבב בצער. לפיכך אמרו חכמים זכרונם לברכה, ישמח אדוני במעשיו. שמח לא נאמר, אלא ישמח. רק לעתיד לבוא תהיה כל הבריאה שלמה ושמחתה שלמה, בלי שום תערובת, קלקול וצער. רק אז ישמח אדוני במעשיו. אולם עכשיו, לא לבד שאין השמחה שלמה, מפני שבשעת שמחה מאיש זה יש צער מאיש אחר, אלא גם בלא זה אין השמחה גמורה מצד אדם זה בעל השמחה. למה? דתנא דבי אליהו, הקדוש ברוך הוא מוחה כף על כף ואומר, מתי יתמלא כל העולם כולו כאברהם אבינו? מתי יתמלא העולם כולו כאברהם אבינו? אז אליהו הנביא אומר שהקדוש ברוך הוא מוחה כף אל כף, יאו, מתי יתמלא העולם כולו כאברהם אבינו? לפי זה, אף כי יגיע אדם למעלה רמה שבוראו ישמח בה, כמו שמובא קודשא בריך וחדי בפלפולה דאורייתא, כזה הוא שמח בפלפול התורה, בלימוד התורה. ואף אם יגיע בגדולתו למעלת שלמה מלך ישראל, המאושר בחוכמה ובכל טוב, אף על פי כן באותה שעה עצמה, אין קץ לצער שמצטערים עליו למעלה. על אותו אחד שהגיע לשלמה המלך, והוא חכם כמו שלמה, ויש לו כל טוב כמו שלמה. עד שאמרו חכמים זכרונם לברכה, מוחה הקדוש ברוך הוא כף אל כף, כאדם שאין לו תנחומין, הוא בוכה ומכה בכפות ידיו, להכריז על צערו הנורא. מדוע לא זכה אדם זה להיות כאברהם אבינו? מדוע לא הגיע למדרגה היותר רמה? והנה נתחייבנו ללכת בדרכי השם וללמוד ממידותיו. ולכן, אף אם יראה אדם את חברו בתכלית האושר שבזמננו, ואפילו אם יראינו שהוא דומה לשלמה מלך ישראל בכל גדולותיו, בחוכמה ובמלכות, בעושר ובכבוד, והן ודאי צריכו להכניס בליבו שמחה רבה ונפלאה על האושר של חברו, מכל מקום באותה שעה עצמה הוא צריך להצטער ולמחוא כף על כף, מתי תזכה להיות כאברהם אבינו? בין בגוף, בין בנפש, בין בחוכמה, בין בהצלחה. כל שלא הגיע למדרגה של אברהם אבינו, עדיין הקדוש ברוך הוא מוחא כפיים כף אל כף בצער, למה אתה לא כמו אברהם אבינו? חייב אדם לומר מתי יגיע מעשה אל מעשה מותי אברהם צב יעקב. החופץ חיים היה נותן מוסר לעצמו, עומד מול הספרייה ואומר, ישראל מאיר, ישראל מאיר, מה אתה חושב את עצמך? אתה יודע את כל הספרים פה, הכל אתה יודע. את כל הספרים אתה יודע, אתה לא יודע את כל הספרים, ישראל מאיר, מה אתה ישראל? איי איי איי. ואכן נזכרה הלכה זו במשנה למעשה. אתם שומעים? אם אתה עושה להם כסעודת שלמה בשעתו, אין אתה יוצא ידי חובתך. אדם שלוקח פועלים וסגר איתם שהוא נותן להם לאכול, גם אם יעשה להם סעודה כשלמה בשעת מלכותו, אין אתה יוצא ידי חובתך כלפי פועל יהודי. אין יוצאים ידי חובה לגבי פועלים במזונותיהם, בלתי אם יגיע אותם לאושר של אברהם אבינו. ואם לא עלתה בידו לעשות כן,
אפילו אם ירוממם עד מעלת שלמה המלך, אין זה מספיק. איפה זה כתוב? משנה מפורשת. שאם אתה עושה להם כסעודת שלמה בשעתו, אין אתה יוצא ידי חובתך. זאת אומרת, גם הסעודה של שלמה המלך, זה עדיין לא יוצא ידי חובתו. אז לאן צריך להגיע? לסעודתו של אברהם אבינו. שאברהם אבינו נתן לכל אחד לשון בחרדל, שחט שור, ונתן את הלשון רק. שלושה שברים הלכו בשביל שלוש לשונות. זה הרבה יותר מהסעודות הגדולות שהיה עושה בכל יום שלמה המלך ומלכותו. לפי כך, הורו לנו חכמים זכרונם לברכה, תורת השמחה ובקשתה בסעודת חתן וחלה. על פי הכללים המבוארים בזה, אם יסב איש בסעודת שלמה מלך ישראל, היושב על כיסא מלכותו, והוא חכם מכל אדם, והשם נראה אליו, ולשמחתו ולעושרו ביום חתונתו ושמחת ליבו, אין כל דמות בכל העולם, הורו לנו חכמים זכרונם לברכה, שעוד יצטער האיש הסועד מסעודה זו, ויפיל תפילה לפני קונו, מה הוא אומר? שמח תשמח, רעים האהובים, כשמחך יצירך, בגן עדן מקדם. למה? הוא צריך להרגיש השמחה אינה שלמה כלל. מה אומרים לו? שהשם ישמח אותו, כמו ששימח את אדם הראשון בגן עדן. זאת אומרת, גם אם אתה עכשיו נמצא בסעודה הכי טובה, הכי גדולה, הכי יפה, הכי, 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 אפילו של שלמה המלך, עדיין לא. רק ישמחך, יצירך בגן עדן מקדם. וצריך עדיין למחוא כף אל כף. מדוע לא הגיע שלמה המלך למדרגתו של אדם הראשון קודם החטא? כי השמחה שתהיה לעתיד לבוא, היא השמחה שלמה שהייתה לבחיר הנבראים קודם חטאו. כי אז תשוב כל הבריאה לתיקונה. ורק על מצב זה נאמר, ישמח אדוני במעשיו, כי זוהי שלמות האדם. כמו הכוונה האמיתית שהייתה לקדוש ברוך הוא בתחילת הבריאה, ורק המצב הזה ראוי לשמחה גמורה. שמח לא נאמר, אלא ישמח. ישמח השם במעשה, צריכים להתבונן עד איכן הדברים מגיעים, כי הנה לפי דברי חכמים זכרונם לברכה הללו, לא הייתה שמחה כביכול לפני הקדוש ברוך הוא מראשית הבריאה ועד עתה, וגם לא תהיה עד לעתיד לבוא. לא תהיה עדיין שמחה שלמה. למה? גם בזה נכלל זמן מתן תורה. אמנם אז נשתלמו ישראל שלמות גמורה, ופסקה זוהמתם, וחזרה עטרת האנושות ליושנה כמעלת אדם הראשון לפני החטא, והקדוש ברוך הוא נתגלה לפניהם, וכולם שמעו מפי הגבורה דברי אלוהים חיים, אף על פי כן, גם על אותה שעה, כאהי כללה שמח לא נאמר. עדיין הכלל הזה של שמח לא נאמר, רק ישמח לעתיד. אכן במתן תורה הייתה שמחת ישראל גמורה ושלמה בלי שום פגם. ואביהם שבשמיים כביכול נענע עליהם בראשו ושמח עמהם. אבל במסתרים לא הגיעה עוד השמחה האמיתית לעצם טהרתה, מפני שהייתה עדיין האפשרות לסור מן הדרך כמו שהיה אחר כך. זה לא שמחה שלמה. כל זמן שעדיין יש אפשרות שהם יסורו מהדרך הישרה, כמו שבאמת קרה עם העגל, אין השמחה שלמה. מציאות האפשרות לסור מן הטוב, גם זה לא טוב. והשמחה נפגמת בכך. רק לעתיד לבוא, שתגיע האנושות לרום תכליתה, בלי אפשרות לסור הצידה, אז ישמח אדוני במעשיו. לפי זה נבין, כי חובת האדם לשמוח בשמחת חברו, איננו שיהיה מלא שמחה מאושר חברו, שהרי זה אינו מתאים כלל אל האמת.
כי לפי השקפה נכונה, אין חברו מאושר כלל בחלקו. בכל זמן שלא הגיע למעלת אברהם אבינו בגוף ונפש, עודנו חסיר ועני, והרבה יש להצטער עליו. וכך הישמח זה על מצבו של עכשיו, אלא שחובת השמחה היא רק בתורת נשיאת עולם חברו. מאחר שהוא עתה סוף כל סוף במצב זה, אז צריכים אנו לכל הפחות להטיב את ליבו ולשמחו, כדי שישכח את רשו שהוא עדיין תפרן ולא חכם מספיק, ועדיין רחוק רחוק מאברהם אבינו. מה יעלה על דעתו מה שחסר לו? שישכח את רשו. אנחנו מצווים להשכיח את רשו, את עוניו, ושלא יעלה על דעתו שעוד עדיין חסר לו. ועל כן צריך שתהיה בליבנו דאגה וצער עליו, אבל בפנינו תהיה שמחה. בפנינו תהיה שמחה, אבל בפנים עוד צריכים להצטער עליו ועלינו, שלא הגענו עדיין למדרגת אברהם אבינו. ואם אנחנו שמחים בקצת אגוזים, בקצת זה, ומבסוטים כאילו עולם ומלואו בידינו, זה כמו ילד שקנו לו גולות, או ג'ולות, או גוגעים, קשקושים. זאת אומרת, בן אדם בכלל לא יודע מה השם צפה ממנו. הוא רוצה שתהיה אברהם אבינו, ואתה מסתפק במי שאתה ומבסוט. קנית בית, קנית אוטו, קנית זה, גמרת מסכת זה, ואיך אתה מבסוט, וזה כאילו זהו, סוף העולם, סוף העולם. איפה אתה ואיפה מה שאתה צריך להגיע, מה מצפה ממך כזה? ואתן הדבניה הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא, איי איי איי, מוחה כף אל כף, הוא אומר, מתי יתמלא כל העולם כולו כאברהם אבינו? נו, אפשר להתחיל לעבוד עכשיו לכיוון. ומאחר אני אומר, אשר אומר, שעושה הקדוש ברוך הוא, זה כל סמלים, אתה רשמות, שנאמור, אז אני אומר, זה מה עשו, דוי.